על אותם 24 דברים שבית דין שמנדים עליהם, על כולם או על מקצתן, או אפילו על אחד מהם, או שעברנו על שום דבר שחייבים עליו שום כללה או שום גזירה רעה, וכל מיני חלומות רעים שחלמנו על עצמנו או על אחרים, או אחרים שחלמו עלינו רעה, וכל מיני פתרונות רעים על החלומות שפתרנו לעצמנו או לאחרים, או אחרים שפתרו רעה לנו, וכל מיני מסירת דין שמסרנו על עצמנו או על אחרים, או אחרים שמסרו עלינו, וכל מיני פתחון פה לרעה שפתחנו פינו על עצמנו או על אחרים, או אחרים שפתחו פיהם לרעה עלינו, וכל מיני גזירות קשות ורעות, וכל מיני עין הרע, וכל מיני מחשבות זרות והרהורים רעים, וכל מיני גאווה וכעס וקפדנות וקנאה ושנאה ותחרות, וכל מיני הזכרת השם לבטלה, וכל מיני דברים אסורים שיצאו מפינו, על הכל הרי אנחנו מתחרטים עליהם חרטה גמורה, ומבטלים אותם ביטול גמור. ואין אנחנו טועים ומתחרטים חס ושלום על המצוות ומעשים טובים שעשינו ושקיימנו, או שקיבלנו או שהנהגנו, אלא הרי אנחנו מתחרטים על שקיבלנו העניינים מהם בחיוב נדר או שבועה. ואנחנו ראים לנפשנו שלא ניקשל חס ושלום באבון נדרים ושבועות, ומקבלים עלינו לשוב בתשובה שלמה, ומעתה אנחנו מבקשים ממעלתכם להתיר לנו עליהם מטרה גמורה. בדין של מעלה, ובשור בדין של מטה, ובשור שורתנו הקדושה, ובשור צנדרי גדולה, ובשור צנדרי קטנה, ותרים יהיו כל כללות, כללות ושבתות וחרמים, וירועים ורועים, ונזיפות, ביטויים וכינויים, וכל דברים רעים, וכל חלומות רעים, ופתרונים רעים, ומסירת דין, פתחון פה לרעה, כל מיני דברים אסורים, כל מיני גזרות קשות ורעות, כל מיני עין רעה, כל מחשבות זרות ואירועים רעים, כל מיני גאווה וכעס וקפדנות וקנאה ושנאה ותחרות, כל מיני נדרים ושמועות וזהירות ואיסורים וקבלות ומנהגים ששמו עליכם הרשום אחד בבני ביתכם, וכן קללות שקללו אתכם אחרים או שקללתם את עצמכם או שקללתם את אחרים, בין בשוגג, בין במזיד, בין בכעס, בין ברצון, בין בכוונה, בין שלא בכוונה, בין בחלום, בין בעקיץ, כל אופן שיהיה, או שנתחייבתם שום כללה או יהיו, או חרם, או נידוי, או נסיפה, או שום כזרה רעה, בין בצד ואופן שיהיה, על הכל. על הכל, מעתה ומעכשיו, אנחנו מתירים ומבטלים עליכם את הכל, ברשות שישה וריחו שינתו, ובדין שמעלה שמעלה, פמליה שמעתה, מותרים לכם, מותרים לכם, מותרים לכם, שרויים לכם, שרויים לכם, שרויים לכם, מחולים לכם, מחולים לכם, מחולים לכם, אין כאן כללות, אין כאן כללות, אין כאן שבתות, אין כאן יורים, אין כאן חרמים, אין כאן נידויים, אין כאן נזיפות, אין כאן ביטויים, אין כאן דברים רעים, אין כאן חלומות רעים, אין כאן פתרונים רעים, אין כאן סגרתים, אין כאן פתחון פה לרעה, אין כאן מחשבות רעות ורעים, אין כאן גזרות קשות ורעות, אין כאן עין הרע לנשים, אין כאן עין הרע של אנשים, אין כאן עין הרע בשונים ודאוהבים, אין כאן דברים אסורים, אין כאן קבלות, אין כאן מנהגים, כולם יהיו בטלים ומבוטלים וחשושים כחרס המשבר, כדבר שאין בו ממש, שבשתיים ושבשקים, לא שרירים ולא קיימים, וכל מיני עין הרע יוסרו מעל כל ישראל ועליכם ובתיכם, ומשלחו מצולות יד וכתוב, לא ילבג בידך מרובה מן החרם, ועל ישוב אדוני וחרון אפו, ונתנך רחמים ורחמך ורחמך, כאשר נשבע למותיך, אנא אדוני, תמלא ברחמים, וישוע חמך את כעסיך, וישגול רחמך על מידותיך, ובדקו הדינים מעל עמך ישראל ומעלינו, וסבולנו עקידתו של יצחק אבינו עליו השלום, כאילו לאפרו צבור ומונח גבי המזבח, ואבד מאפרו להצילנו לנו ולכל ישראל מכל רע, וכשהם שמסכימים ומתחילים בכם בדין של מטה, כך יסכימו ויתירו לכם בדין של מעלה. כל הקללות, כל החלומות רעים, כל פתרונים רעים, כל מסירת דין, כל פתחון פה לרעה, כל מיני גזרות קשות ורעות, כל מיני דברים אסורים, כל מיני מחשבות זרות ורעים רעים, כולם יתמכו לכם בטובה ולברכה, ככתוב, ולא אמר אדוני אליך ושמוע את שבועם,
ויהפוך אדוני אליך לך ככנענה לברכה, כי אליך אדוני אליך וכתיב, ואתם הדבקים אדוני אליכם, חיים כולכם היום, עשה למען שמה, עשה למען אמונך, עשה למען תורתך, עשה למען דבתך, יהיו לרצון ומורפים שגולים בגופניך אדוני צורי וגועני, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. הרי אנחנו מוסרים מודעה לפני הקדוש ברוך הוא, ולפני בית דין של מעלה ולפני בית דין של מטה, ולפניכם, ומבטלים מעתה ועד עולם כל מין קבלה, אם נקבל עלינו מנדרים ושבועות ונזירות ואיסורים, וקונמות וחרמות והסכמות וקבלה בלב, בכל לשון, בכל צד ואופן שיהיה, בין בהקיץ, בין בחלום, חוץ מנדרי קבלה תענית אשר נקבל. ותנאי מודעה זו יהיה קיים עד עולם, ולא יתבטל בשום צד ואופן שיהיה. ואם נשכח לתנאי מודעה זו ונידור עוד, או נשבע עוד ולא נזכור לתנאי מודעה זו, תוך כדי דיבור, לנדר או לשבועה, או בשעה שאנחנו זוכרים לתנאי מודעה זו, ונחזור לנדור או להישבע מחמת איזה סיבה שתהיה, בין באונס, בין ברצון, בין בכוונה, בין שלא בכוונה, בכל לשון, בין בלשון נדרים ושבועות או נזירות, או איסרים או קנמות, או חרמות או הסכמות או קבלה בלב, בכל צד ואופן שיהיה. הרי אנחנו מבטלים אותם ביטול גמור ומתנים עליהם, שיהיו כולם בטלים ומבוטלים, לא שרירים ולא קיימים, ולא יהיו חלים כלל. והרי אנחנו מעתה מגלים דעתנו שאין לנו חפץ בהם, ולא בקיומם, כי אם בקיום תנאי מודעה זו שלא תתבטל לעולם. ועוד אנחנו מוסרים הודעה לפניכם, בכל ליבנו ובכל נפשנו, והרינו מבטלים מעתה ועד עולם כל מין מעשה של איסור אם נעשה חס ושלום, וכן כל מין דיבור של איסור אם יצא מפינו חס ושלום, מהמעשים ומהדיבורים האסורים מדאורייתא או מדרבנן, או מדברי קבלה או מדברי סופרים, וגם כל מיני מחשבות זרות והרהורים רעים, וגם כל מיני גאווה וכעס וקפדנות וקנאה ושנאה ותחרות וחמדה ותאווה ונקימה ונטירה, וכל מיני ראייה ושמיעה וריח וקול ומזעה אסורים, אם נעשה או נדבר או נחשוב אותם חס ושלום, בין באונס, בין ברצון, בין בשוגג, בין במזיד, בין בכעס, בין בכוונה, בין שלא בכוונה, בין בחלום, בין בהקיץ, מעתה. הרי אנחנו מתחרטים עליהם ומתנים עליהם שיהיו כולם בטלים ומבוטלים מעיקרן, ולא יהיו חלים כלל ועיקר, ובכולו נתחרטנה בהון מעתה ועד עולם. ועוד אנחנו מוסרים הודעה לפניכם רבותינו, שכל מחשבה רעה ואירורה ורהותא דליבה, אם יעלה בליבנו ומוחנו, ובפרט בעת התפילה ותלמוד תורה, באיזה צד ואופן שאינו לכבוד ורצון הבורא יתברך, מעכשיו אנחנו מבטלים אותן מחשבות וערעורים רעים ורהותא דליבה שהם נגד רצון קודשה בריחו שכינתי, ביטול גמור כחרס הנשבר. ומכל שכן, אם נדבר איזה דיבור רע ואסור מעכשיו, יהיו הכל בתהילים ומבוטלים. ועתה אנחנו מבררים ומפרשים בהר היטב, אנחנו מגלים דעתנו ורצוננו בכל ליבנו, כי רצוננו, מאוויינו וכוונתנו לעבוד את בורנו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק וישראל, עבודה שלמה, עבודה תמה, במחשבה ודיבור ומעשה, בהירה ואהבה ושמחה, כדעת מה לעשות. וכל מחשבה ודיבור ומעשה שהם נגד רצונו יתברך, מעכשיו בטלים ומבוטלים, כי הם מצד היצר הרע והכל עוול, באופן שכל עבודתנו לבורא יתברך, במחשבה ודיבור ומעשה, הכל הוא לעשות נחת רוח לפניו דווקא, בלי שום פנייה כלל ועיקר. והכל הוא, לשם ייחוד קודשה בריחו שכינתי בדחילו ורחימו, ורחימו ודחילו, ליחדה עוד י' ק' באותיות ו' ק', בייחוד השלים בשם כל ישראל, לדעת רבי שמעון בן יוחאי ורבי אליעזר בנו, לדעת רבנו יצחק לורי אשכנזי, ולדעת מרן רבנו יוסף קארו, המקום ברחמיו יעזרינו על דבר כבוד שמו מעתה ועד עולם, יהיו לרצון אמרי פי והגיון ליבי לפניך, אדוני צורי וגואלי. ברשות קודשה בריחו שכינתי, קיבלנו מסירת המודעה הזאת, השם מסרטר גופיכם, נפשכם, רוחכם, משפטיכם, לעילת כל העילות וסיבת כל הסיבות, וכל מה שתעשו מהיום נגד מסירת המודעה הזאת, אין למעשה, אין בדיבור, אין למחשבה, אנחנו מבטלים אותו המעשה, או הדיבור, או המחשבה, ברשות קודשה בריחו שכינתי, ויעשו בכם רושם, כלל ועיקר.
אנחנו מתחילים עכשיו לומר סליחות. הפייטן הרב משה חבושה, ברשות הרבנים הראשיים לישראל, שר הפנים הרב אריה דרי, ראש עיריית ירושלים מר משה להון, השר לשירותי דת, מכובדיי כולם, אשרי יושבי ביתך. אשרי יושבי ביתך, עוד אני מחוסה לאשריהם שלך, שאני מנוע לא נהובתי לא דוד, או ממך לא יהיה מלך פעם הרחש. אשרי יושבי ביתך, עוד ילוך הסלע, אשרי העם שככה לא, אשרי העם שאדוני אלוהיו. תן לה לדוד ארוך אלוהי המלך, ואברכה שמך לעולם ועד, בכל יום אברכך ואללה שמך לעולם ועד. גדול אדוני מולל מאוד, ולגדולתו אין חקר, דור דור שבח מעשיך, וגבורותיך יגידו, הדר כבוד עודיך ונראה נפלאותיך השיחה, ועזוז נוראותיך יאמרו, גדולתך ספרנה זכר עבדוך יביעו וצדקתך ירננו. חנון ורחום אדוני, ערך אפיים וגדול חסד, טוב אדוני לכל ורחמם על כל מעשיו, יודוך אדוני כל מעשיך וחסידיך יברכוך, כבוד מלכותיך יאמרו גבורתך ידבר ולהודיע לבני אדם גבורותיו. וכבוד הדר מלכותו מלכותך מלכות כל העולמים ומשלתך בכל דור בדור. סומך אדוני לכל הנופלים וזוקף לכל הכפופים, מעין יכול אליך לסבר, ואתה נותן להם דוכלה ואיתו פותח את ידיך. הוא משביע לכל חי רצון, צדיק אדוני בכל דרכיו וחסיד בכל מעשיו, חרוב אדוני לכל קוראיו ולכל אשר יקראו באמת. רצון יראיו יעשה בית שמעתם ישמע ויושיעם. שומר אדוני את כל אוהביו ואת כל הרשעים ישמיד, תהילת אדוני ידבר פיו, יברך כל מסע שם קודשו לעולם ועד, ואנחנו נברך יה מעתה ועד עולם. הללויה, הללויה, יתגדל ויתקדש שמה רבה, ועלמא דברך ירעותיה וימליך מלכותיה, ויצמח פורחניה ויקרב משיחיה, בחייכון וביומיכון ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב, ואמרו אמן. יהא שמה רבה מברך לעלם לעלמי עלמיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומה ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמה דקדשה בריחו לעילה מן כל ברכתה שירתה שבעתה ונחמתה דאמירן בעלמא ואמרו אמן. בן אדם מלאך נרדם, קום קרע בתחנונים, שפוך שיחה דרוש שריחה. מאדון האדונים. רחצות הר ואל תאחר. ותרם ימים בונים. ומהרה רוץ לעזרה לפני שוכן. ומפשע וגם רשע ברח ופחד מאסונים, אנא שעה שמך יודע ישראל נאמנים לך. עמוד כגבר והתגבר להתוודות על חטאים, יה אל דרוש בכובד ראש לכפר על פשעים, כי לעולם לא נעלם ממנו נפלאים, וכל מאמר אשר יאמר לפניו הם נקראים, המרחם הוא ירחם עלינו כרחם אב על בנים, לך אדוני הצדקה ולנו בושת הפנים, מה נתעונן ומה נאמר. אדוני
כי ימינך פשוטה, שבים אליך בכל לב, ברחמך הרבים באנו לפניך, דלתיך דפקנו רחום וחנון, מלפניך מלכנו רחם אל תשיבנו, שומע תפילה, שומע תחינה, יבואו אליך הרוחות, הנשמה לך והגוף פעולך, הנשמה לך והגוף פעולך, סור אשר אין דומה לך, הנשמה לך והגוף פעולך, עתנו על שמך, בעבור שמך, שמך נקרא עלינו, שמך נקרא בקרבנו, אלוהינו בושנו במעשינו, אין לנו פה להשיב, כי רבו משובותינו, חטאנו עם אבותינו. מה נאמר לפניך, אדוני אלוהינו? מה נאמר לפניך, יושב מרום? הלא הנסתרות והנגלות, אתה יודע רזי העולם. אתה חופש כל חדרי בטן, אין דבר נעלם ממך. אם עווננו אנו בנו, אם עוונות תשמור יא, כי עמך הסניחה, כי עמך מקור חיים, כי לא על צדקותינו אנחנו מפילים תחנוננו לפניך, כי על רחמך רבים למענך אלוהי רצה עמלך שיחר לחלות פניך במעמד השחר. שבים ושור לחצם ועוניים ואל תפל למרים ואת אוזן לשבם אדוני הקשיבה למענך אלוהי ועשה לטובעות וחונה נפשות למשץ מאות וחמץ נידחים פזורים בכל פאות אשר מרוב תלאות אור המאות שחר אדוני הקשיבה למענך שמה כל עמך סובלי אפיך כספיך וזעמך ומנסו אמך אדוני הקשיבה אל תאחר למענך שמחם מגונם ובעצתך תנחם והפלה
בחסדך וחוסנה ורחם עמוסים מבטן אדוני הקשיבה ועשה אל תאחר אדוני שמע אדוני סלחה אדוני הקשיבה ועשה אל תאחר למענך אלוהי כשמך נקרא לך ועל עמך שיבנו אדוני אליך ונשובה חדש ימינו כקדם שבט יהודה בדוחק וצער האיש הגריה ביער מקווים משועתך אבות ובנים העניים והאביונים עמוד בפרס בנייה לשחוק אבל לנו עזרת מצער היד אדוני תקצר חדש ימינו בגלות ישן זכור בניך בארץ לא להם וזר לא יקרב עליהם קץ הנחתם גלה לגלמודה שבעתנו תעלה לשמי מרומים אל מלך יושב על כיסא רחמים ומתנהג בחסידות מוחל עוונות עמו מעביר זכור לה כמו שהודעת לעניו מחדם וכן כתוב בתורתך וירד אדוני בענן ויתייצא שם ויקרא בשם אדוני ושם נאמר ויעבור אדוני על פניו ויקרא אדוני אדוני רחום וחנון ערך אפיים ורב חסד אמת נוצר חסד אלפים נושא עוון ופשע וחטא ונקים וסלחת לעווננו ולחטאתנו ונחלתנו רחמנה התקרן כי המהדי אברהם רחימה רחמנה התקרן כי המהדי יצחק עקדה רחמנה התקלן כי המהדי יעקב שלמה רחמנה התקלן כי המהדי משה נביאה רחמנה התקלן כי המהדי אהרון כהנא רחמנה התקלן צירות ידי יוסף צדיקה רחמנה התקלן כי המהדי דוד מלכה משיחה רחמנה התקלן כי עמד לפי נחס כנאה רחמנה התקלן צלות עדי שלמה מלכה רחמנה רם ימינך ועצמח פורקנך רחמנה בכיסופי הפינתן על מקרה כמך רחם עלן רחמנה גלן גמורתך ופרוקלן רחמנה דינה נפק לנהורה רחמנה דינה דחייתה וגזור עלן רחמנה דרך שווי עלן רחמנה ולא תתפרע כעובד הנביא שין מנן רחמנה זיווח אשרי עלן
רחמנה זכוון חפש לאן רחמנה חשוב על אנטבוון רחמנה טבוון סגיאן הייתי עלן רחמנה התגלגלו רחמך עלן רחמנה כתבינה בספרה די החיים רחמנה כתבינה בספרה די רחמים רחמנה כתבינה בספרה די צדיקי וחסידי רחמנה כתבינה בספרה די שרי ותמימי רחמנה כתבינה בספרה די פרנסת הטבתה ומזוני תווה רחמנה כמו שחמתה ורוגזה מינה רחמנה לתעבד גמירה לה רחמנה מחול ושבוק לחובין ולעוויה רחמנה נאור טובה חנר עלן רחמנה סעיד וסמי חבלן רחמנה עבד עמנה תלתה רחמנה פתח שמיה לצלוטין רחמנה צלותן הקבל ברעבה רחמנה קבל צלותין ועותין בעידן עקטין רחמנה רחם על נשמתי רחמנה שתה טבת הייתי עלה רחמנה טוב מרוגזך רחמנה בלה נהדר ריקה מן קמך בדיל ויעבור ויעבור אדוני על פניו ויקרא אדוני אדוני אל רחום וחנון דרך אפי ולב חסד אמת נוצר חסד אלפי נושא עוון פשע וחטא ונקי אנשי אמונה אבדו באים בכוח מעשיהם גיבורים לעמוד בפרץ דוחים את הגזרות היו לנו לחומה ולמחסה ביום זעם זועחימה בלחשם חמה עצרו בשביעם תרם כראוך עניתם יודעים לעתור ורצות כאב ריחמת למענם לא ישיבות ביניהם ריקה מרוב עווננו עבדנו נאספו מנו פחדנו שרו הם עלים נוחות עזבו אותנו לנחות פסו גודרי גדר צומתו משיבי חמה קמים בפרץ ראויים לרצתך אפס ושוטטנו בארבע פינות תעופה לא מצאנו שבנו אליך בבושת פנינו לשבתנו אל מלך יושב על כיסא זכור לנו היום ברית 13
כמו שהודעת לעניו מקדם, וכן כתוב מתורתך, וירד אדוני בענן, ויתייצב עמו שם, ויקרא בשם אדוני, ושם נאמר ויעבור אדוני על פניו ויקרא. אדוני, אדוני, אל רחמנו, עוצר. וסלחת לעווננו חטאתנו ונחלתנו, תמהנו מרעות אשש כוחנו מצרות, שחנו עד דמעות שפענו עד עפר, רחוק אחי מידתנו כשעורף ומרים אנחנו, צעקנו בפינו חטאנו בטלטול ועיקש ליבנו, עליון רחמך מעולם סליחה עמך היא, נחם על הרע מטה כלפי חסד, לא תתעלם בעיתות כאל, כי בצרה גדולה אנחנו, יבדע לעיני הכל טובך וחסדך עמנו, חתום פן שטן ואל יסין עלינו זעום בו וידום, ויעמוד בן יסתום לצדקנו, הוא יגיד יושרנו. דרכך רחום וחנון גלית לנאמן בית, בבקשו אשמין לפניך אמונתך, הודעת לו אל מלך יושב. כמו שהודעת לעניו מקדם, וכן כתוב בתורתך, וירד אדוני בענן, ויתייצב עמו שם, ויקרא בשם אדוני, ושם נאמר ויעבור אדוני על פניו ויקרא אדוני, אדוני אל רחום וחנון ערך אדוני, נושא עמון ופשע וחטא מנקי, וסלחת לעווננו ולחטאתנו ונחלתנו, אלוהינו מאלוהי אבותינו, אל תעשים אנו קלה, תאחז ידיך במשפט, ובוא תוכחה נגדך, שמנו מספרך אל תימח, גישתך לחקור מוסר, רחמך יקדים ורוגזך, דלות מעשים משורך, קדם צדק מאליך,
הורינו מזעקנו לך, סב ישועתנו במפגיע ותשיב שבותה עולתם. כי שמם וזכור נעמת, עדות עוד אישך מפי זרעו, אותם תעודה תתיר, סוד חסים בנימודיך, תבור הגן השר, נעל יחסר המזג, יאה, דע את ישראל אשר ידעוך, מגר את הגויים אשר לא ידעוך. אסירי התקווה, ריבונו של העולם, התוודה על עבירות קלות וחמורות. יצרי עלילות ברשע להתעולל. ליבי ועיניי לחתו יאותו. ושערי ברי לעשות הרע בעיניך התלחשו. ויען אשר עברתי על מצוות עשה ועל מצוות לא תעשה. אולי ישמע כל בכי נורא עלילה. קרא יומם וירים קולי על פשעי ומעלים. את מקצת חטאי אני מזכיר לפני צופי עתידות. ועודי על פשעי וזדוני. הלילה הזה לאדוני, אנא אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו. תבוא לפניך תפילתנו, ואל תתעלה מלכנו מתחינתנו. שאין אנחנו עזי פנים וקשי עורף, לומר לפניך אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו. צדיקים אנחנו ולא חטאנו, אבל חטאנו, עווינו, פשענו, אנחנו אבותינו ואנשי ביתנו. חטאתי יודעך ועווני לא כיסיתי. אמרתי יודע לפשעי לאדוני ואתה נשאת עוון חטאתי. סלע ונאמר מכסה פשעיו לא יצליח. ומודה ועוזב ירוחם. אשבנו, אכלנו מאכלות אסורות, בגדנו, ביטלנו תורתך ימים ולילות, גזלנו, גנבנו, גאינו, דיברנו דופי ולשון הרע, דיברנו אחד בפה ואחד בלב, והבינו, הרהרנו אירועים רעים, והרשענו מעשינו. והרשענו ויעדנו עצמנו לדבר עזרה, זדנו, זנינו אחר ליבנו ועינינו, חמסנו, חמדנו, טפלנו שקר ומייעצנו עצות רעות, עד אין חקר, כזבנו, כעסנו, לצנו, לא צצנו, מרדנו, מרינו דבריך. מרדנו במלכות שמיים, מרדנו במלכות בית דוד, מאסנו בבית המקדש. ושלושתם אנחנו מבקשים, ניאצנו, ניאפנו, נשבענו לשווא ולשקר, נדרנו ולא שילמנו, שררנו, סוררים ומורים היינו, עווינו. עברנו על מצוות עשה ועל מצוות לא תעשה. עברנו על כריתות ומיתות בדין. עברנו על חילול השם. פשענו, פגמנו בעוד ברית קודש. צררנו, צערנו אביי מורים ומורים. כשינו עורף, קלקלנו צינורות השפע. רשענו, רעים לשמיים ולבריות היינו, שיחתנו, שיקרנו,
שחדנו זרע קודש דבטלן, תיעבנו, תעינו ותיעתנו, וסרנו במצוותיך ומשפטיך הטובים לא שמה לנו. ואתה צדיק על כל הבא עלינו, כאמת עשית ואנחנו. אשמנו מכל עם, בושנו מכל גוי, גלה ממנו מסוס, דמי ליבנו בחטאינו. אוחבא לבינו יפרע פירנו, זה מקודשנו חרב בעווננו. תירתנו הייתה לשמיים, פיית מתנו לזרים כוחנו. לנוכרים, לעינינו עשקו עמלנו, ממושך ומורד ממנו נתנו עולם עלינו, סבלנו על שכמנו, עבדים משלו בנו, פורקן מידם, צרות רבות סבבונו, קרנו חדנו מאלוהינו, רחקת ממנו בעווננו, שבנו אחריך, תעינו כצאן ועבדנו. ועדיין לא שבנו מתעייתנו. אדוני אלוהינו הרחמים והסליחות. אדוני אלוהינו הרחמים והסליחות. ענת שת עלינו חטאת. חטאנו צורנו, סלח לנו יוצרנו. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אדוני הוא האלוהים, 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 אדוני הוא האלוהים. אלה אומרים אדוני אדוננו, בחירי סגול העונים ואומרים גלגלי מעלה אומרים אדוני אדוננו, דגולי סגולה עונים ואומרים אדוני הוא האלוהים, המוני מעלה אומרים אדוני אדוננו, ישראל בצעתם וגלותם עונים ואומרים אדוני הוא האלוהים, אדוני מלך אדוני מלך, אדוני מלוך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלוך לעולם ועד. טרם שחקים וערקים נמתחו, ועד לא מאורות זרחו, וארץ כבגת תבלה ושמיים כעשן נמלחו, ועד לא עשה ארץ וחוצות, ובהכינו יצאו למעלה ארצות,
ועת יכבס אפוסים מארבעת אפוצות. אדוני ימלוך לעולם ועד, מיוחד בהי אשר יהיה, הוא היה והוא בבויה, הוא ממית ומחיה לפניו, לא נסרב ואחריו. לא יהיה אחד אלוהינו, גדול אדוננו קדוש ונורא שמו, כי גדול מהשמיים חסדיך והשעקים אמיתיך, כי גדול אתה ועושה נפלאות אתה אלוהים לבדיך, שפוך חמתך אל הגויים אשר לא ידעוך והממלכות אשר בשמך. לא קראו לקדושת שמך עשה ולא לנו, לא לנו אדוני לא לנו, כדי שמך תן כבוד על חסדיך על אמיתיך. למה יאמרו הגויים, אין האלוהים ואלוהינו בשמיים אחד, אלוהינו בשמיים, עדותינו מכל יום פעמיים, חי וקיים, הוא מלא רחמים, הוא מלא זכיות, כל אשר חפץ עשה בשמיים ובארץ, אין מי יאמר לו מה תעשה ואין מי יאמר לו מה תפעל, כי הכל מעשה ידיו, אלוהינו שבשמיים שמע קולנו מקבל תפילתנו ברצון. אלוהינו שבשמיים אל תאבדנו באורך גלותנו, אבד ואשמד כל הקמים עלינו לרע. אלוהינו שבשמיים בריתך זכור ואל תשכחנו, ברך את לחמנו ואת מימנו, בשרנו בשורות טובות, בטל מעלינו כל גזרות קשות ורעות. אלוהינו שבשמיים גזור עלינו גזרות טובות, גלה כבוד מלכותך עלינו מהרה. אלוהינו שבשמיים דרשנו חיים מצלנו, דרוש דמנו מיד קמנו. אלוהינו שבשמיים מעטר לנו היום כל יום והיום בתפילתנו, החזירנו בתשובה שלמה לפניך. אלוהינו שבשמיים ואל תבישנו מסברנו, ונקרא ואתה תעננו. אלוהינו שבשמיים זוכרנו מזיכרונתו מלפניך, זכנו בדיננו. אלוהינו שבשמיים חמול עלינו ואל תפלו ועל עוללנו, חוס ורחם עלינו. אלוהינו שבשמיים תארנו מעווננו, תארנו מתומותינו. אלוהינו שבשמיים יאמרו רחמך עלינו. אלוהינו שבשמיים כותבנו בספר חיים טובים, כותבנו בספר צדיקים וחסידים, כותבנו בספר ישרים ותמימים, כותבנו בספר זכיות, כותבנו בספר מזונות ופרנסה טובה, כותבנו בספר מחילה וסליחה וכפרה, כותבנו בספר גאולה וישועה. אלוהינו שבשמיים כבוש את כובשנו, כלל תעשה עמנו. אלוהינו שבשמיים למען החסדים לא למעננו, לחצת לא חצנו, לחמת לא חמנו. אלוהינו שבשמיים מלא משאלות ליבנו לטובה לעבודתך. אלוהינו שבשמיים נקום את נקמתנו, אלוהינו שבשמיים סמוך את נפילתנו, סמוך את סוכת דוד הנופלת. אלוהינו שבשמיים ענה את עתירתנו, עננו ביום קוראנו, ענה מעננו. אלוהינו שבשמיים פדנו מידי כל אויבינו, פדנו מידי יצרנו הרע, פרנסנו פרנסה טובה. אלוהינו שבשמיים צווה איתנו ברכותיך, צווה איתנו ישועותיך, צדקנו במשפטיך, צדקנו בדיננו. אלוהינו שבשמיים חרב לנו קץ הגאולה, קרב לנו יום הישועה, קרבנו לעבודתך, קרע רוע גזר דיננו, קבל ברחמים וברצון את תפילתנו. אלוהינו שבשמיים דבר ליבנו וגלנו, ראה בעוני עמך ישראל, רפא כל חולה עמך ישראל,
ראה בדוחק השעה, אלוהינו שבשמיים שעת שבעתנו, שית שלום בינינו, שית שלווה בארמנותינו, אלוהינו שבשמיים, תן שלום בארץ, תן שבע בעולם, תן שלום במלכות, תן טל ומטר לברכה בעיתו בארץ, תן זרע לזורע ולחם לאוכל, תן לחם לפי הטף לשובע, אלוהינו שבשמיים תיכון תפילתנו כתורת. לפניך אלוהינו שבשמיים עשה עמנו אות לטובה, עשה עמנו אות לישועה, עשה עמנו אות לרחמים, יראו שונאינו ויבושו, יחזו אויבינו ויקלמו, כי אתה אדוני עזרתנו וניחמתנו. ברוגז רחם תזכור, ברוגז אהבה תזכור, ברוגז עקדה תזכור, ברוגז תמימות תזכור, הבט לבירית ואל תפעם איתך איתנו עננו בעת ובעונה. הזאת ענינו אבינו, ענינו בורנו, ענינו גואלנו, ענינו דורשנו, ענינו הוד והדר, ענינו ותיק בנחמות, ענינו זך וישר, ענינו חי וקיים, ענינו טהור עיניים, ענינו יושב שמיים, ענינו כביר כוח, ענינו לא אל חפץ ברשע, ענינו מלך מלכי המלכים, ענינו נורא ונשגב, ענינו סומך נופלים, ענינו עוזר דלים, ענינו פודה ומציל, ענינו צדיק ומצדיק, ענינו כרוך וקורא באמת, ענינו רב ונישא, ענינו שוכן שחקים, ענינו תומך תמימים, ענינו, ענינו אלוהים. ענינו אביר יעקב, ענינו, ענינו מגן דוד, ענינו, ענינו ענינו העונה בעצרה, ענינו, ענינו העונה בעת רחמים, ענינו אלה דמאיר, ענינו וחנון חטאנו לפניך, רחם עלינו אדון הסליחות, גולה עמוקות דובר צדקות, חטאנו לפניך רחם עלינו.
אדוני חוננו אחימנו, אדוני ביום ישועת אבשרנו ורחמנו, אדוני גלגל המון רחמך עלינו, אדוני יהיה אמונה רחמך עלינו, אדוני כחותם על לב היום שימנו, אדוני ריבה ריבנו ולחם לוחמנו, אדוני ברך את לחמנו ואת מימנו, אדוני עשה למען שמך, אדוני עשה למען אברהם אזרח תמימך, אדוני עשה למען יצחק נאחד מעולמך, אדוני עשה למען יעקב נענה בסולם ממרומך, אדוני עשה למען משה נאמן בכל ביתך, אדוני עשה למען אהרון כן באורך ותומך, אדוני עשה למען זכות יוסף אסיר צדיקך, אדוני עשה למען מלך דוד נעים זמירותך, אדוני עשה למען פינחס זקן לשמך, אדוני עשה למען מלך שלמה בן הבית לשמך, אדוני עשה למען הרוגים ושרופים על איחוד קדושת שמך, אדוני עשה למען שמך,
Hosan Israel Amecha. Aseleman Shemach, Aseleman Amitach, Aseleman Beritach, Aseleman Gudlach, Aseleman Datach, Aseleman Adarach, Aseleman Biudach, Aseleman Zichach, Aseleman Hasdach, Aseleman Tuvach, Aseleman Yoshar, Aseleman Kevodach, Aseleman Imudach, Aseleman Chutach, Aseleman Yitzchach, Aseleman Sodach, Aseleman Uzach. עשה למען פרח, עשה למען צדקתך, עשה למען גישותך, עשה למען רחמותך, עשה למען שכינתך, עשה למען תורתך, עשה למען אברהם יצחק ויעקב, עשה למען משה ואהרון, עשה למען יוסף דוד ושלמה, עשה למען ירושלים עיר הקודש, עשה למען ציון משכן כבודך, עשה למען חורבן ביתך, עשה למען שימותך לך, עשה למען ישראל העניים, עשה למען ישראל הדלים, עשה למען ישראל השרויים בצרות, עשה למען יתומים ואלמנות, עשה למען יונקי שדיים, עשה למען גמולי חלב, עשה למען תינוקות של בית רבן שלוחת, ועשה למען אחינו ולמען אחינו, עשה למען אחבושנו, הושיענו ועננו היום ובכל יום בתפילתנו כי תהילתנו. אתה דענה לעניה, דענה להשיקה, דענה לתבירי ליבה, דענה לשפילי דעתה, דענה למקיחי רוחה, דענה לאברהם אבינו בהר מוריה, דענה ליצחק על גבי מטבחה, דענה ליעקב בבית אל, דענה ליוסף בבית עשירי, דענה למשה ואבותינו על ים סוף, דענה לאהרון במחתה, דענה לפנחס בשיטים, דענה ליהושע בגלגל, דענה לאלי ברמה, דענה לשמואל במצפה, דענה לדוד ולשלמה בנו בירושלים, דענה לאליהו בהכרמל, דענה לאלישע ביריחו, דענה לחזקיהו בחלותו, דענה ליונה בימי הדגה, דענה לחנניה מישל ועזריה בגבורת ונרורה רקידתה, דענה לדניאל בגובד הרייבתה, דענה למרדכי ואסתר בשושן הבירה, דענה לעזרא וגולה, דענה לחוני במעגל, דענה לצדיקי וחסידי ותמימי די בכל דר ודר, רחמנא ננא רחמנא שזיב רחמנא פירוק רחמנא דיתמלל רחמין רחמל על ענה ועל כל אנשי ביתנה ועל כל ישראל ישראל החנה ומחשוכה לנורא פיקן בדיל שמח רבה יא שמה אביונך המחלים פניך אבינו לבניך אל תעלה מוזניך יא עמי מעמקים יקראו מרוב מצוקים אל נא תשיבי מרחקים היום מלפניך אבותם ועוונם מחבר ובזדונם ואם לא תעשה למענם עשה צורי למענך ומחה היום חור
se quemó shai ni va mulchata chineli bam vegam takshiv ozene. דמעת פנים תשאב ותאסוף עדר תועי ותקים לך רועי ופקוד בטוב צונך. הולכי בדרך נכוחה תבשרם היום סליחה ובתפילת השחר אמציא מחינך. זיכרון לפניך בשחק לעד בספר ברית עולם בל יום חג קוריך באים לקוד בצרה כדה תשקוד וצונך ברחמים תפקוד עורר הרחמך להקיס ירדמים למענך תפתח הרדים נדמים להמשיך רחמך ועשדך משמם מרומים. אל מלך יושב על כיסא רחמים ומתנהג בחסידות מורה לבונות עמו מעביר ראשון ראשון מרבה מחילה לחטאים וסליחה לפושעים עושה צדקות עם כל בשר ורוח לא חרעתם להם גומל. כמו שהודעת לעניו מקדם וכן כתוב בתורתך וירד אדוני בענן ויתייצב בשם אדוני ושם נאמר ויעבור אדוני על פניו ויקרא אדוני אדוני אל רחום וחנון ורב חסד ואמת נוצר חסד לאלפים נושא עוון ופשע וחטאה ונקה וסלחת עליו ונחטאתנו ונחלתנו. רחום וחנון חתם לפניך רחם עלינו ואושענו דוד אליך ונפשי ישראל אליך ותחתיה לבושעני עצוי ואלים מקווך אלוהי בושעו ושמו גם דרכיך אדוני יודיענו נוחתך על המדינה עדיכנו ומאמתך ולמדינה כי עדיין יושעים ותוכל כביתי כל היום זכרחמך אדוני מחסדיך כי עולם המה חטות נעור היום שעי אל תזכור כחזיך זכון ליאת למעטו בך אדוני טוב וישר אדוני כנורי חטאים בדרך
דרך הנביא במשפט ולמד עמים לקוקו ברוחות אדוני החסד באמת אין נוצר רב אין איתו ואין אותם למען שמך אדוני מסעת עלי נעמי כרב הוא מאיזה איש ירא אדוני יורנו בדרך יבחר נפשו בטוב תלין וזרעו עיר אשר יצוד אדוני לרב ובריתו לא יודע מנה תמיד אדוני קבוצי משמר ראשית גלי פני אלי וחנן את יחיד ועני אני צרות לבב ירחיב וממסוקתי יוצא נראה עוני ועמלים וזרחו חטאותי ראו אוהבי כי רבו בסלט חמאסי נאוני שומר על נפשי ואצילני על יבו שיחסיתי בך תום ויושר יצרוני כי קיוויתיך פדי אלוהים ישראל מכל צרותיו והוא יפדה את ישראל מכל עמותיו אדוני לישראל שום מחמור לפיך מנחם על הרע אתנו לחלות פניך כי חסד ואמת יקדמו פניך נא אל תבישנו נא אל תשיבנו רחם מלב עליך סלח לנו ממעונך אתנו לבקש ממך היום ונורא משגב לעיתות בצרה תחיינו תחוננו ובשמך נקרא סלע ושלח לנו ישועה ורחמים ממעונך מרן עדי בשמיא לך מתחננן כעמדה די מתחנן למראה הב לה ליבה לטיוטה ונה נהדר רקם מן קמך מרן עדי בשמיא לך מתחננן כבר שביה די מתחנן למראה כולי הון בין שביה וחספה מתפרקין ועמך בין ישראל וסוטינו ותחנונים הרם ימינך ועצמא פרוקנך סברה די חיה ומתיה מתרצה ברחמים ומתפייס בתחנונים התרצה והתפייס לעם עני ומדולדל פרוקנה די מעלמא משזבנה די מלקלמין פרוק יעקב מרער חיכה מעסיק זרעי מהרע מחי ומעשה ממית ומחי מעסיק מן שאול לחיי עלמא ברקת חטא אבוהי על קיי אבוהי דחייס עשה לחבא עבדה ערביה נפשין בגידין ומרדין העבד החנן ומרדין על כמך בביסתה ושביה והבה מלכיותה בבעו ברחמך דין פישין רחם על נפשי נעשה לחבין גמירה בשביה מחה ומעשה רחמים פשוטים הגשנו ממך כי רבים רחמים ממך וחיים טובים שאנו ממך כי מכל חיים ממך צדקה וחסד עשה עמנו למען שמך אנא אדוני אלוהינו הסר ממנו ויבטא כל עמך בית ישראל בכל מקום
שהם דבר וחרב ורעב שבי וביזה ומשחית ומגפה ושטן ויצרה וחוליים רעים וצער מעמך אליך אדוני נשאתי עיני שמא כל תחנוני כגודל חסדך גברו יגונותי וירבו אנחותי כי כל עוונותי שתה לנגדך עבר חטאתי אלוהי ישועתי וגם את דמעתי שימה בנודך זכור עוני ורודי לענה מעודי עד מתי לנגדי תחדש עדך תמנו לי זדים פחים ומצודים ובהם נלכדים פעם ידידיך כבודך גל צור לעם עזוב ועצור וטובך הנצור תנה לשרידך מרומים מרומים רחם על עגומים ועל זרע רחומים ילידי ידידיך טוב לעול תצהל ואויביהם תבהל וכקדם תנהל דגלי גדודיך פדי עם לך קבץ מפוזרים בין חבלי סרסגורים בלעום אכזרים שרפו מועדיך נשגמת בכל אשר פעלת כי צדיק אתה וצדק מדיך תשאל תפילתי ולשיח רינתי כי אתה תקוותי ומי לא יעידך
אבינו אב הרחמן, אלוהינו ואלוהי אבותינו, בצר לנו קרנוך, גלגל עלינו המון רחמיך, דרשנוך אימץ אלינו, העתר לנו היום כל יום ויום את תפילתנו, ואל תבישנו מסברנו, זוכרנו בזיכרון טוב מלפניך, חוס ורחם עלינו, תארנו מטומאות עווננו, אמונה רחמך עלינו, חמול על עמך ורחם על נחלתך, חוסנה קרוב רחמך עוננו מלכנו. וענינו, אבינו מלכנו, אבינו אתה, אבינו מלכנו, אין לנו מלך אלא אתה, אבינו מלכנו, רחם עלינו, אבינו חוננו וענינו כן ואין בר מעשים. עשה עמנו צדקה וחסד, מה שמך הגדול והושענו, ואנחנו נדע, מה נעשה כי עליך עינינו. זכור רחמך אדוני וחסדיך, כי מעולם המה יחסדך אדוני עלינו, כאשר יחנו לך. אל תזכור לנו עוונות ראשונים, מהר יקדמנו רחמך גדלנו מאוד. עזרנו בשם אדוני על שמיים וארץ, חוננו אדוני חוננו כנף שבענו בוז, ברוגז רחם תזכור, ברוגז אהבה תזכור, ברוגז עקדה תזכור, ברוגז תמימות תזכור, אדוני הושיע המלך יענן ביום קורנו, כי הוא ידע עצרנו זכור כי עפר אנחנו, עוזרנו אלוהי ישענו עד דבר כמות שמך, והצילנו יכפר על חטאותינו, למען ש... שמך שומר ישראל האומרים בכל יום שמע ישראל שומר גוי אחד שמור ועל יובד גוי אחד האומרים בכל יום שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד שומר גוי קדוש שמור שרית גוי קדוש ועל יובד גוי קדוש האומרים בכל יום קדוש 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 שומר גוי רבה שמור שרית גוי רבה ועל יובד גוי רבה האומרים בכל יום אמן יש אמה רבה להשבתנו קבל ושמע צעקתנו יודע תעלומות התגדל והתקדש שמה רבה בעלמה ויצמח פורקנה ויקרב משיחי חי יכול וביום אחרון ובחיי דכל בית ישראל חי יכול וביום אחרון ובחיי דכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן שמה רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה יתברך והשתבח והתפאר והתרומם והתנשא והתהדר והתעלה והתהלל שמה דקודשה בריחו לעילה מן כל ברכתה שירתה תשמרתה ונחמתה נאמירן בעלמה ואמרו אמן
השמיים, תקובל צעקתכם, תשמע תפילתכם ברצון, ויענה כל עתירתכם, ויקוים בנו ובכם לטובה ולברכה מקרא שכתוב, אדוני, אלוהי אבותיכם, יוסף עליכם, ככם, אלף פעמים, ויברך אתכם כאשר דיבר לכם, ויכתובכם ויכתבנו האל בספר חיים טובים, וכן יהי רצון ונאמר אמן. תתקבל צלותנה ובאותנה עם צלותון ובאותון לכל בית ישראל. קודם אבונה לבישמיה והרעה ואמרו אמן. יהה של אמר הבא מן שמיה חיים וסבא וישועה ונחמה ושזבה ורפואה וגאולה וסליחה וכפרה. לנו לכל עמו ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו וברחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. שיר המעלות ממעמקים קראתיך אדוני. שיר המעלות ממעמקים קראתיך אדוני. אדוני שמע בקולי, תהיינה אוזניך קשובות לכל תחנוני. אדוני שמע בקולי, תהיינה אוזניך קשובות לכל תחנוני. אם עוונות תשמור יא אדוני מי יעמוד. אם עוונות תשבור יא אדוני מי יעמוד. כי עמך הסליחה למען תברך. עמך הסליחה למען תברך. קיוויתי אדוני קיוותה נפשי ולדברו הוכלתי. ביתי אדוני קיוותה נפשי ולדברו הוכלתי. נפשי לאדוני משומרים לבוקר שומרים לבוקר. נפשי לאדוני משומרים לבוקר שומרים לבוקר. יחל ישראל אל אדוני, כי אם אדוני החסד והרבה מופדות. יחל ישראל אל אדוני, אם אדוני החסד והרבה מופדות. והוא יפדה את ישראל מכל עוונותיו. יתגדל ויתקדש שמי רבה ועל מה דברה אחיותי והמליך מלכותי ועצמר פורקנה ויקרם משיחי וחייכון וביומכון ובחית לכל בית ישראל והגלה בזמן קריבים הוא אמן. יש מרבה וח לעלם לעלמי עלמיה יתבר וישתבר ויתפר ויתאמר ויתנשא ויתעדה ויתעלה ויתעלה שמדוקות שבריחו לילה מכל ברכתה, שירתה, תושמחתה ונחמתה. דאמירן בעל מאבים הוא אמן. יש למרבה משמיה, חיים וסבה וישועה ונחמה ושזבה ורפואה וגאולה וסליחה וכפרה ורווח והצלה לנו לכל עמו ישראל ואם הוא אמן. עשה שלום במרומיו וברחמיו ועשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואם הוא אמן. כבוד הראשון לציון יברך את הקהל שהיה כאן ושצופה בנו, ולאחר מכן כבוד הרב הראשי לישראל יעשה משבר לחיילי צבא הגנה לישראל. מי שברך אבותינו הקדושים אברהם יצחק ויעקב משה אהרון יוסף תקווה ושלמה
הוא יברך וישמור ויגדל את כל הקהל הקדוש הזה, אלו שנמצאים כאן, אלו ששמעו וצפו בערוצי התקשורת. מכת העלמה יברך את חון ויזכה את חון וישמע בקוצר את חון. כולם יהיה בריאות איתנה ונאורה מעליה, אריכות עמים ושנים, שנזכה כולנו להיחתם בספר החיים ושלום. אבינו מלכנו, מנע מגיפה מנחלתך. תזכו לשנים רבות, נעימות וטובות. מי שברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, הוא יברך את חיילי צבא ההגנה לישראל וכל אנשי כוחות הביטחון העומדים על משמר ארצנו וערי אלוהינו, מגבול הלבנון ועד מדבר מצרים, ומן הים הגדול עד לבוא הערבה, ביבשה, באוויר ובים. ייתן אדוני את אויבינו הקמים עלינו ניגפים לפניהם. הקדוש ברוך הוא ישמור ויציל את חיילינו וכל אנשי כוחות הביטחון מכל צרה וצוקה ומכל נגע ומחלה, וישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם. ידבר שונאינו תחתיהם ויתרם בכתר ישועה ובעטרת ניצחון, ויקוים בהם הכתוב, כי אדוני אלוהיכם ההולך עמכם להילחם לכם עם אויביכם להושיע אתכם, ונאמר אמן. שנה טובה וגמר חתימה טובה. אם אנחנו נתראה שם מחר